רגע לפני שהיא תחזור באמת הליגה עם כל המשחקים, אנחנו עם משחק השלמה מהחזור ה-25 של העונה, אינטר מול סמפדוריה. הלחץ של אינטר נמשך, כאן רבע מעביר לרגל שמאל, הוא מכניס את זה לרחבה, לא מספיק טוב, זה מורחק משם. אינטר יושבת על הרחבה של סמפדוריה כבר מהדקות הראשונות, והיא מתחילה בלחץ הגדול שלה. נכון. היא עושה את זה טוב. הזכרנו את זה שהיא לא סתם משתוללת בחלק הקדמי ועושה דברים בצורה אולי כאילו רק להלחיץ את ההגנה של סמפדוריה, אלא עושה את זה בצורה מאורגנת, מסודרת. דיברנו על הנעת הכדור היפה שלה מרגל לרגל. מתערב שם ברטולאצ'י. אריקסן מבטר ללוקאקו, ולוקאקו בועט מהשער. אבל אינטר באמת עושה מה שהיא רק רוצה. כבר את לוקאקו, כן. לוקאקו מכניס יופי של כדור לכאן רבע, כאן רבע עם עוד מסירה! תשמע! ולאוטרו מרטינס עושה את השני, 2-0 לאינטר. זה נראה כל כך קל ופשוט, אבל תשמע, זה כדורגל נהדר של אינטר. כדורגל פשוט אדיר של אינטר. עובדים על זה קשה מאוד. נכון? כל המהלכים של אינטר הם מהלכים מסודרים ומאורגנים, שני השערים שלה הם פשוט מלאכת מחשבת. אריקסן בכל זאת על הכדור החוזר, אשליאנג לאריקסן, יופי של מסירה, אריקסן יכול לכבוש, יכול למסור, הוא נמצא מול השוער, הוא משאיר את זה ללוקאקו, ולוקאקו לא כובש. הנה ההגבהה, וזה הולך אל המשקוף, אבל עכשיו זה נכנס. דורסבי כובש אחרי הנגיחה שראינו קודם לכן של קולי אל המשקוף. אנחנו ב-2-1, סמפדוריה חוזרת משום מקום. מצב נייח, הכדור פוגש את קולי חופשי לחלוטין, תסתכל כמה הוא חופשי. הוא מצליח לברוח פה מהשחקן ששומר עליו. הליגה האיטלקית לא דאגה לעשות את האפקט של הקהל, של רעש הקהל. אני חושב שזה מוסיף המון. בוא נראה את אריקסן שכמעט כובש. איזו הצלה של אודרו. הוא לא ראה את הכדור הזה בהתחלה. לא, הוא היה בטוח שאריקסן מגביע לתוך פקעת השחקנים, ואז הכדור בין השחקנים מגיע אליו, כי הוא מסתובב לפינה הקרובה. לא, זה לא בונצולי. הכדור הזה נעדף על ידי אנדנוביץ', הביטה של ריס. חווה, הנה שוב הביטה של ריס. חיכינו מתי יגיע השער השלישי ואחרי את ההתמודדות, אבל סמפדוריה עשה שער משום מקום.